שעבייה. שבועיים לאחר שניסה להבריח יותר מ-200 רובים ואקדחים, ישראל שחררה את חבר הפרלמנט הירדני והובילה לסערה נוספת בממשלה. מיד נהיה עם כל הפרטים. הוארך בשבוע מעצרו של תושב גן נר שחשוד ברצח דיאר עומרי לאחר קטטה בכביש. עורך דינו טוען להגנה עצמית, במשפחת הנרצח אומרים שזהו רצח בדם קר. משרד הבריאות הורה לסגור לשבוע את מסעדת טומפולו פומפו היוקרתית, לאחר ש9 אנשים התלוננו שחשו ברע לאחר שאכלו שם. אם מישהו חשב שצ'ארלס וקמילה יהיו כוכבי הכתרת מלך אנגליה החדש, אז התמונות הוכיחו אחרת. מיד נהיה עם מי שגנבו מהם את ההצגה. וגם 48 שעות לפני פתיחת חצי גמר האירוויזיון. מיד נהיה עם שליחתנו בליברפול וכותב השיר דורון מדלי. שוב שלום שרון. שלום אורי. רק נגיד שממש לפני זמן קצר הובא למנוחות דיאר עומרי, שיש חשד שנרצח. ככה זה עומד נכון לעכשיו. הנה אתם רואים את התמונות מהלוויה. בהמשך כמובן נרחיב בנושא הזה. בוודאי. בוא נגיד שלום לכל החברים שנמצאים פה. חולצות התחלת, רואי קייס, סלימן מסוודה, בכחולות ובלבנות, רואי שרון, אני רואה, אתה בודק אם אני צודקת. תקשיבו, זה המעמד שלי פה פגישה. אני שמה לב לדברים האלה. מיכאל שמש, מיכאל שטיין, שלום לכולם. נדחקנו לפינה. יש לי פטור חריג באירוע. רואי שרון, בוא נתחיל איתך, שחרור חבר הפרלמנט הירדני. שתף אותנו בפרטים. שוחרר. שוחרר, זהו, עבר. אנחנו לא יודעים מה יש כאן, אם יש כאן איזו עסקה, יכול להיות שזה מתואם עם ירדן, שפשוט הם יחקרו אותו והם יעצרו אותו, והוא ישלם את המחיר בסופו של דבר בירדן. מבחינת ישראל, החקירה הסתיימה, הוא הבריח 12 פעמים בשנים האחרונות, גם אמל"ח, גם זהב, גם כל מיני ציפורים. חלק מהציפורים שהוא הבריח זה יונים. אין לי תשובה על השאלה הזאת. לא, לא לשאול אותך בעניין. למה להבריח יונים? יש פה בלי סוף יומנים. בכלל הוא נשמע לי חתיכת תעשייה, האיש הזה, כן? של הברחות, נכון? כן, ומתחילת 23, כלומר בחודשים האחרונים, הוא גם הבריח אמל"ח כמה פעמים. הוא נתפס בעקבות מידע מודיעיני. החקירה שלו, הוא כבר שבועיים בחקירה בשבק. זאת התמונה, הוא הבריח כמה פעמים והבריח גם נשק לתוך יהודה ושומרון. נשק ביהודה ושומרון אנחנו יודעים לא חסר, אבל תמיד רוצים עוד בארגוני הטרור, גם לפלילים וגם לטרור, זה בדרך כלל מתערבב ביחד, אבל בסוף זה הגיע למצב של אם ישראל לא תשחרר אותו, אז אנחנו נהיה כאן בתקרית מדינית עם ירדן. היו כבר תקריות מדיניות ביטחוניות עם ירדן בשנים האחרונות, אנחנו זוכרים את השופט, שופט שנורה למוות במעבר עליהם, אנחנו זוכרים את המאבטח שירה שם במישהו שתקף אותו ברבת עמון. ועכשיו גם יכול להיות שישראל פשוט אומרת, במאזן הכללי שלנו מול ירדן, יותר טוב לנו שירדן יודעת שאנחנו, למרות שהיינו יכולים, והיה לנו פה את כל הסיבות להחזיק אותו בכלב ולהגיש כתב אישום והוא ישלם את המחיר, קחו אותו אליכם. ואנחנו פה, יש לנו איזה וי קטן בצד, איזה כוכבית שאנחנו נוכל להשתמש ביחסים המאוד מתוחים, בעיקר בחודשים האחרונים. העניין הזה ששבועיים היה בחקירת השב"כ בלי לפגוש את הפרקליטים שלו, כלומר, את המידע ניסו להוציא. את המידע כנראה הוציאו, אני לא יודע עד איזה רמה המידע הזה, אבל לפי הודעות השב"כ זה לא משהו, זה לא לפי החשד, זה לא מידע מודיעיני. הוא הבריח הוא נתפס, או נגיד הודעה ב-12 הברחות, חלק מזה נשק, בסוף לישראל יותר נוח במאזן האסטרטגי, שהוא יהיה בירדן, וירדן תזכור לנו שאנחנו שחררנו אותו, למרות העבירה הביטחונית החמורה שבגינה הוא נעצר. בוא נדבר עם רועי קייס. רועי, שלום. בירדן, נכון? כן. עושה מה? מה עולה בגורלו בירדן? אז קודם כל, צריך להגיד, אני רוצה להגיד משהו באופן כללי. תראו, ההתנהלות הירדנית הראשית בפרשה הזאת מאוד מעניינת. ומדוע? כיוון שבשבועיים האחרונים היה סוג של שקט תעשייתי. בסופו של דבר, עימאד אל-עדואן, חבר פרלמנט, משבט גדול, שבט אל-עדואן, שבט בדואי, מאוד מאוד מוכר. ראינו גם את אנשי השבט שלו מפגינים בשבוע שעבר. זאת ההפגנה היחידה. וסך הכל, גם בפרלמנט, גם בעיתונות הירדנית, גם ברחוב, לא ראינו זעקה גדולה. היה מן הסתם שעת נפש מהמעצר שלו בישראל, אבל למעשה בית המלוכה הירדני
אמר לרחוב, אמר לפרלמנט, תנו לנו לנהל את העסק הזה, אנחנו נביא לשחרורו, תנו לנו לעשות את המגעים שאנחנו צריכים עם הצד הישראלי, וזה הצליח. נכון. עכשיו, מה קורה איתו עכשיו? הדבר, אני חושב, באמת מעניין שאנחנו רואים היום, שיש סוג של זהות כמעט מוחלטת בין ההודעות של השב"כ, שירות הביטחון הכללי, לבין ההודעות שיצאות מירדן. כלומר, ירדנים גם למעשה אומרים, האיש הזה, הוא עשה עבירות לא פשוטות, ולכן אנחנו עכשיו, איכשהו עבר את מעבר אלנבי, אנחנו גם מסירים את החסינות שלו, והמשמעות היא שכרגע אפשר להעמיד אותו לדין, כי הרי חבר פרלמנט, יש לו חסינות. אם אתה לא מסיר, אתה לא יכול לעשות את זה. וגם שיש עוד עצורים שבשבועיים האחרונים, בעקבות המעצר שלו, נעצרו גם כן, וגם הם יועמדו לדין. וזה דבר, אני חושב, שלא ראינו מבחינת הרמת תאום הפומבית בין השב"כ לבין מנגיוני הביטחון הירדנים, שלדעתי בהמשך הדברים של רועי שרון, שם זה למעשה נסגר. ובהקשר הזה אני רוצה להראות לכם מה אומר שבראש הפרלמנט הירדני, אחמד אספדי, שהיום הייתה ישיבת פרלמנט, מה שנקרא שגרתית, אבל פתאום כנראה הוא קיבל הודעה מהשלטונות, ועשו הצבעה, הצבעה ממש חשאית, שברוב קולות החליטו, מסירים את החסינות של חבר הפרלמנט הזה כדי להעמידו לדין, כדי שהשלטונות יוכלו לחקור אותו. הנה הדברים שאומר היום אחמד אספדי. المجلس اتخذ قرار رفع الحصانة بناء على طلب من الحكومة اللي وجهت لها أمن الدولة طلب رفع الحصانة ونحن في الأردن نثق بقضائنا العادل والنزيه כן, שימו לב גם למשפט האחרון, אנחנו בוטחים במערכת המשפט שלנו ההוגן, כלומר, הם כבר מבינים, חברי הפרלמנט, שלחלוטין האיש הזה הולך לעמוד לדין, כלומר, אנחנו לא רואים גם בשעות האחרונות איזשהו סטיבה סביבו, אין תמונה אחת שיצאה, לא מהצד הישראלי, לא מהצד הירדני, כלומר, האיש הזה, איכשהו עבר את מעבר אלנבי, הוא עבר ישר למנגנוני הביטחון הירדנים, ועוד משהו אחד על השבט שלו, כרגע לפחות לא ראינו איזושהי תגובה, לא מהמשפחה, אבל בפרלמנט, חבר פרלמנט מטעם שבט אלעדואן, למעשה אומר גם כן, אנחנו היינו חייבים לעשות את מה שעשינו, ועכשיו ניתן לבית המשפט להחליט, הנה דברים שהוא אומר, נג'י חלדואן. מה בחוסוס רפע אל-חסארה, פאנה אשקור ג'מיע אעזע מג'לס אל-נוואב, תטביק אל-דסטור ונזאם אל-דאחלי פי הזה אל-מג'לס, ومؤكد على ان المتهم بريء حتى تثبت ادانته وان شاء الله ان يكون زميلنا عماد بريء אני רוצה להגיד משהו אחרון. תראו, הפרשה הזאת, איך שלא מסתכלים על זה, וגם לפי ההתנהלות של בית המלוכה האשמי, גרמה מבוכה לירדנים. אין ספק. ולכן אנחנו באמת, אנחנו חושב שאנחנו רואים את ההתנהלות הזאת. גם הם מבינים שהיה פה חבר פרלמנט, מה שנקרא, שסרח, ולכן חבר הפרלמנט הזה כרגע, מה שנקרא, עבר לחקירתם של הירדנים. יהיה מעניין לראות כיצד הם ינהגו בו, מה הם יעשו. יש עוד כאמור נחקרים, עוד גורמים שהירדנים לא חשפו ממעורב בפרשה הזאת, אבל לא ספק, הדבר הבאמת מעניין זה התיאום בין ישראל לבין ירדן בפרשה הזאת, שבהמשך לרועי, ממשלות מתחלפות, אבל האינטרסים, מה שנקרא, נשארים מעל הכל. וכל המטרה הייתה באמת לא להיכנס לאיזושהי תקרית דיפלומטית מאוד משמעותית, עמיחי שטיין, וזה קרה. לא נכנסו לתקרית הדיפלומטית. זה ווין ווין לישראל. בין היתר, בגלל, כמו שאמר רועי קייס, שהירדנים לא העלו את גובה הלהבות. אנחנו יודעים טוב מאוד, כשהירדנים רוצים להעלות את גובה הלהבות, הם יודעים להתבטא, הם יודעים לדבר, הם יודעים לזמן את השגריר הישראלי זכת נזיפה. פה צריך לומר, אנחנו בהחלט ראינו את הירדנים שקטים, ומה לכם צריך לומר... תיאום מוחלט בין ישראל לירדן בעניין הזה. אפשר להגיד שהייתה הבנה מוחלט בין ישראל לירדן, שהחבר פרלמנט הזה, מה שהוא עשה, לא מקובל. במישור הפלילי, כנראה גם לא במישור מבחינת העובדה שהוא סייע לארגוני טרור באמצעות הברחות, זה משהו שכנראה לא היה מקובל גם על הירדנים, אבל נקודה המעניינת היום צריך לומר, לא שמענו אף אחד מהבכירים הישראלים מתייחס לזה, כלומר, כן, מהשב"כ, שמענו דברים מסוימים, שאגב, הדבר המעניין הוא שהשב"כ מפרסם את העובדה שהוא הבריח כמה וכמה פעמים, רק אחרי שהוא מוחזר לירדן, כלומר, בכל אותם שבועיים שיושב פה בישראל, לא מעדכנים אותנו בפרטים האלה, אנחנו לא שומעים את הפרטים האלה. לא שומעים באופן רשמי, אבל היה צו, היה צו, היה צו גם. אין בעיה, אבל... ידענו שהוא נעצר, ידענו על מה הוא נעצר, הפרטים האלה, בטח לא מתגורם רשמי, אבל... במהלך החקירה. והחקירה עוד לא הסתיימה, הרי היו באים להאריך לו מעצר, אם אולי משתחרר. אבל מסכים איתי שיש לו גם החלטה אסטרטגית, מדינית, שרק לאחר שהוא מוחזר לירדן, הפרטים האלה... לא, אני לא מסכים איתך, כי אני חושב שההחלטה לשחרר אותו הגיעה כשהוא במהלך החקירה. החקירה עוד לא הסתיימה, היום עלו בדרך להאריך לו מעצר. ככה שבכל מקרה, מישהו שהוא עדיין לא מסתיים את החקירה שלו, אף פעם שב"כ לא מוציא עדכונים במהלך החקירה. זה בדרך כלל שב"כ לא מוציא כאלה פרטים. אבל יש כתב אישום, אז מוציאים את כל הפרטים האלה. אבל עמיחי, מה אתה מנסה להגיד?
שבאופן הזה בעצם ניסו להרגיע פה גם תרבות בזה שמחרים אותו? היה פה ניסיון ישראלי כמובן להוריד את האירוע, להשאיר אותו מתחת לרדאר. לא שמענו היום כמובן לא את ראש הממשלה, לא את שר החוץ, לא בכירים נוספים, אין לנו אפילו גורם מדיני שמדבר האם נעשתה איזושהי עסקה עם ירדן. ואגב, כמובן ברור לכולנו, שאם זה היה בתקופת בנט ולפיד, כל האנשים היום ששותקים סביב שולחן הממשלה, רגע, יש פה טוויסט בעלילה. קודשים את העניין. מיכאל שמש, כולם מרוצים. מלבד? לא תמיד עוצמה יהודית לא מרוצה. זאת אומרת, זה עניין של כמעט אוטומטי, נכון? כל העניין הזה. בוא נקווה שמלך ירדן לא יקבל אותו שם בחיבוק בלשכה. נכון. תראה, אני חושב שההתנהלות של עוצמה יהודית מוכיחה בעיקר דבר אחד. כשהיא מחפשת סיבה למסיבה, היא יודעת טוב מאוד למצוא אותה. זה הסיפור הזה עם חבר הפרלמנט הירדני. כן. זה ההתנהלות של נתניהו בעקבות הירי לדרום. זה החזרת גופות המחבלים. הכל פתאום משרת את האופוזיציונר מספר אחת, השר המכהן לביטחון לאומי, איתמר בן גביר. כשהוא נכנס לדמות, כן. הוא יודע לעבוד בתוך הדמות הזאת, אז עכשיו כן. בוא נגיד שהוא נמצא בדמות הזאת הרבה מאוד זמן. כן, אבל עכשיו הוא לא יצא ממנו. אבל הוא הולך ונעשה מבודד, אתה יודע, בדמות הזאת. הוא יצא מהממשלה, הוא לא הגיע היום, לא הוא ולא השרים של עוצמה יהודית לממשלה. הם נעדרים מהדיונים בכנסת. הם מתנהגים כאילו הם מפלגה שהיא נמצאת כרגע באמת באופוזיציה. וגם על זה לא שמענו איזה בכי ונהי בה מחברי הקואליציה האחרים. נכון. לא באו, לא, שלא יבואו, לא צריך. נכון, כי כולם מבינים שעוצמה יהודית, כמפלגה גדולה, עם הרבה מאוד אינטרסים, לא יכולה להרשות לעצמה למשוך את הברוגז הזה יותר מדי, וגם צריך להגיד, הברוגז הזה הוא בדיחה. הם שותפים לממשלה, הם חלק ממנה. אם הם רוצים לפרוש ממנה, הם יכולים לעשות את זה, ועד שהם לא עשו את הדבר הזה, כל ההתנהלות הזאת היא נטו בשביל לקבל כותרות בתקשורת ולעשות איזשהו... כי זו הטענה שיש מול בן גביר כל הזמן, שהוא ממשיך את ההתנהלות של קמפיין בחירות, וגם במקרה הזה... אגב, צריך להגיד, יש פוליטיקאים שנועלים אחרת מבן גביר, כמו למשל שר האוצר בצלאל סמוטריץ', שמבין את תפקידו בתוך הממשלה הזאת, מבין שגם אם יש החלטות שהוא לא אוהב, הוא עדיין חלק ממנה, ופועל לשנות את הדברים בפנים, בתוך הדיונים הסגורים, מנסה להשפיע על החלטות, מנסה להשפיע משם, ובעיקר מתייחס גם לעבודה שלו בתור שר אוצר אצל בן גביר. תגיד, חבר כנסת אלמוג כהן עדיין בסדרות שם, בלשכה הזאת? תראה, אני לא יודע, אבל הוא אמר, ראיתי עוד תמונה. אני אגיד לך, ראיתי בסוף השבוע שהוא אמר ש... השקט היה בעקבות הנוכחות שלו שם, בעקבות כך שהשקט נמשך, אז הוא יכול להאריך שהוא עדיין שם. סולימאן מסעוד, שלום שלום. בוא נכנסת לתוך אירועי הממשלה, בסדר? השיג והשיח בתוך הממשלה, גלנט שם, איך נקרא לזה, ראש בראש מול עוצמה יהודית? מול עוצמה יהודית שלא היו בישיבת הממשלה, ובעיקר בראש בראש מול גם השרה אורית סטרוק, שגם היא מחתה על מדיניות הממשלה. ושר הביטחון גלנט, אגב, קודם כל מעניין לראות את ההתקרבות בינו לבין ראש הממשלה, אחרי השבועות הסוערים שהיו להם. אפילו נכנסו ביחד. נכנסים ביחד, משוחחים, אפילו קיבל מראש הממשלה איזשהו פרגון על הרפורמה של נפש אחת. ככה זה כשיש אויב משותף במרכאות, כן? זה בדיוק העניין, ושר הביטחון גלנט באמת עוקץ ככה את השרים של עוצמה יהודית והשר בן גביר. בואו נראה על המסך דברים שהוא אומר. הוא אומר, גופות מחבלים לא באמת מהוות נכס שמשפיע על ארגוני הטרור, למעט במקרים חריגים שקשורים בעיקר לחמאס, זה לא מעניין אותם. אני לא מתרגש משר או שרה שתוקפים אותי, הם לרוב ראו פחות גופות מחבלים ממני. שזה תמיד... זה מכה מתחת לחגורה. אוקיי, כן, כן. שירות הצבאי, צערי, לא יכול להתחרט בזה. תראה, שגם בן גביר וגם סמוטריץ' וגם סטרוק, הם יודעים את זה כשרים בממשלה, הם יודעים שאין מה לעשות עם גופה של מחבל כשאין לו שיוך ארגוני. פשוט כשבממשלה הקודמת, והגיע הזמן אולי שהם יודו בטעות הזאת, הם הטרילו את הממשלה, מה משחררים גופות? הנה, גם הממשלה הזאת משחררת גופות עם הימין ימין מלא שלה, ואף אחד פה לא חושב להפוך את השולחן. בסדר, אז הם עושים קצת קולות רקע מהצד ומחרים את הישיבת ממשלה. בסוף הם יודעים שזה בולשיט, כל הסיפור הזה של, דבר, הם גם... של גופות מחבלים כשהם לא חמאס נכון. או לא ג'יהאד איסלאמי, אז זה לא יהיה גם קלפי ביקוח בעסקת שבועים נכון, ונדרים. נכון, זה בסופו של דבר העמדה המקצועית, אגב, שגם שר הביטחון מציג בישיבת הממשלה, אומר, זה העמדה המקצועית של צה"ל, העמדה המקצועית של שירות הביטחון הכללי, וזה לא ייחודי לממשלה הזאת, זה קרה בממשלות קודמות. בסופו של דבר, כן מעניין לראות את האירוע הזה של שרי עוצמה יהודית, כי אנחנו הולכים לקראת תקציב.
אנחנו הולכים לקראת אישורי עוד דברים חשובים בממשלה, והם לא יכולים להרשות לעצמם גם להחרים את ישיבת הממשלה וגם להחרים את ההצבעות בכנסת, ולצפות שהקואליציה והליכוד בעיקר ימשיכו לשתף איתם פעולה, כך שבהערכה כזו או אחרת... אני לא בטוח שבתקציב אתה צריך 61. אתה לא צריך, אבל יש לך דברים שאתה צריך להתמקח עליהם בחוק ההסדרים. להיות חלק מהמסע ומתן. יש את המשמר הלאומי שעולה... בדיוק, הוא רוצה לקבל את התקציבים שלו. 9 מיליארד שקלים למשמר הלאומי. צריך להגיד את האמת, האיום הזה הוא האיום הכי גדול למעשה, כנראה, על איתמר בן גביר. כי כל ההבטחות של איתמר בן גביר הן נסמכות תקציב. 100%. כל הסיפורים על הממשלה, איך הוא היה שבוע שעבר, הוא היה בביקור בתחנת משטרה, הוא אמר להם, תעלו ליגה. אז תעלו ליגה. הוא בונה כנראה על זה שסמוטריץ' נמצא. נכון, אבל איך אפשר לעלות ליגה כשאתה את הפעם הראשונה שיש לך הזדמנות לתת כסף? אתה לא תיתן את הכסף? סליחה שאני כופר בעיקר הזה, אבל אם כל התקציבים שבן גביר חולם עליהם הוא יקבל אותה, אז הוא יצליח לעמוד בכל הבטחות הבחירות שלו? א', הוא לא יקבל, ב', הוא לא יצליח. ועל הטרור. לא, אבל יש התנהלות בממשלה, וזה דבר נכון שאמר מיכאל. שימו לב להבדלים בין השר איתמר בן גביר לשר סמוטריץ'. עכשיו, סמוטריץ' הוא לא פחות ימני מבן גביר. אולי במובנים מסוימים אפילו יותר ימני ממנו, אבל יש בן אדם שפועל בשקט, סוגר את הבעיות מול הממשלה מתחת לשולחן, יודע שיש לו תקציב להעביר, ויש שר אחר שאין מה לעשות, התקשורת בסופו של דבר מעניינת אותו, והוא רוצה להיות בכל המשך את קמפיין הבחירות. סמוטריץ' רטף כמה מבקות בתקופה האחרונה מהעולם, מכל מיני דברים כאלה, הוא במצב של רגיעה. אגב, אני לא חושב שבן גביר צריך למלא את כל ההבטחות שלו. אתה יודע מה רואים? מספיק שהוא ימלא הבטחה אחת, שבאמת איזשהו מגזר במדינת ישראל ירגיש שהוא נהנה מהנוכחות של בן גביר. ההבטחות האלה הן כל כך קשות ליישום, שהוא יתקשה מאוד אפילו הבטחה אחת. נכון, אבל צריך לנסות לפחות לעשות. שימו לב, עד עכשיו לא דיברנו בכלל על הדבר הכי חשוב ששר לביטחון לאומי צריך לספק, וזה ביטחון לאזרחים, גם יהודים וגם ערבים. בזה כישלון צורב. כן. טוב, עמיחי שטיין, בכל זאת בן גביר לא מגיע לישיבות, אבל כן מתכוון לייצג את ישראל מול האיחוד האירופי, למרות הקולות שנשמעים מהאיחוד האירופי, שאומרים, זה לא מתאים לנו. נכון, קודם כל צריך לומר, ההחלטה איזה שר יגיע לאיזה אירוע, זה משהו שמזכירות הממשלה נקבע בצורה די רנדומלית. אבל מה לעשות שהרנדומליות הזאת קבעה שאיתמר בן גביר ילך לאירוע הזה? זה אותו מחשב של נשיאת בית המשפט העליון שקובע את של מבצעי צה"ל, של מבצעי צה"ל גם. נקבע בצורה רנדומלית שאיתמר בן גביר ילך ליום... זה באמת רנדומלי? אתה מאמין שזה באמת רנדומלי? האירוע הזה הוא יחסית רנדומלי, אבל את יודעת, יש עדיין עין אנושית שמפקחת על האירוע ואמורה להבין... אז זה לא לגמרי רנדומלי. שלא הגיוני שאיתמר בן גביר אמור ללכת ליום אירופה, ולא רק זה, יום אירופה שהאיחוד האירופי מציין... אולי זה אותו מחשב שסידר את השרים בבתי העלמין ביום הזיכרון. אותו מחשב בדיוק שיצר את הדברים האלה. תמיד מאתר את בן גביר למקום הכי נפיץ. הוא כנראה יש שם איזה באג, וה יום האיחוד האירופי זה לא סתם יום של שגרירות, אלא זה יום שמייצג את הערכים של האיחוד האירופי. זה הדגל של האירוע הזה, הדמוקרטיה, שוויון, מיעוטים, כל מה שהאירופים יגידו לך שאיתמר בן גביר יוצא נגדם, ואיתמר בן גביר מודיע היום, אני מגיע לאירוע. כלומר, אם מישהו חשב שהוא הולך להודיע לזה מחלה מסתורית, אירוע במשטרה שהוא הולך להחליף עם שר אחר... היה את התקדים, באר שבע, כן? נכון, ואיתמר בן גביר מודיע, לא רק שאני אגיע, אני הולך לנעום לאירופים על זה שהם מסייעים לטרור, ועל זה שהם יוצאים נגד צה"ל, ובגלל זה דיווחנו היום, מחר בבוקר, שגרירי האיחוד האירופי התכנסו לדיון חירום מה עושים עם האירוע הזה. כלומר, איתמר בן גביר מגיע, הוא אמור להיות שם, איך אנחנו אמורים להתנהל. אחת האפשרויות היא מה שמבין. עכשיו תראו איך אנחנו נסיים את כל הפרק הזה. באמירה הבאה, הנה שוב בן גביר הצליח לגרום לנו לדבר 20 דקות, בן גביר כמעט בלי הפסקה. נכון? זה קורה כל פעם. ולכן אנחנו נצא להפסקה. נצא להפסקה. בבקשה. יאללה נחזור. אירוויזיון 2023, שלישי ב-10 בכאן 11 ובכאן בוקס. הבטוח יולים, נכון? ניסים! תקינה!
ילדה, גם מי לנחור בנים אחיך. אנטולי הוא כמו משה רבנו, כבד פה וכבד לשון. אבל בניגוד למשה, הוא גם כבד מוח. איזה מזל שיש לי שמיעה אבסולוטלי, אה ניסים? קופה ראשית, עונה חדשה, רביעי, אחרי חדשות הערב, בכאן 11 ובכאן בוקס. התוכנית בחסות... פיק דון קרמבולה, המשקיע בשני מסלולים בו זמנית, ובסוף התקופה בוחרת הרווחין השניים. בננס, בננה, פסיפלורה, מנגו, אפרסק, חדש, מושק, פירות, אינטרמה. טעם יודבטה. מאוחדת, זמינה 24/7. זהו, למה לא שוב 5-8? 43-19. למה לא? אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. הטכנולוגיה של דייסון במהדורה מיוחדת, בגוון כחול וינקה יוקרתי. גם חוזרים וגם פותרים. ששש, איזה שירות. לאומי, זה שירות. תכנון מס, עושים עם יועץ מס. איזו הרגשה קרירה. איזו הרגשה קרירה. דלתא. אקס הלבן, בעיצוב נוסחה חדשים. Sweat over. סובלים מבריחת שתן, תחבושות ותחתוני ספיגה בריז, ליותר שעות של שקט. כן, בוא נגיד שהפרק הבא שלנו עוסק בהרחבה באירוע, איך נקרא, הכי מדובר היום. נכון. כן, וזה חשד לרצח, אי אפשר לקרוא לזה. אחרת זה כבר בעצם על פי... זה גם לפי המשטרה, כן? כן, הגשת המשטרה לאחת מעצר על חשד ברצח. אז בוא באמת תראה את התמונות כדי... בוא נראה מה קרה שם, כן. להבין על מה אנחנו מדברים. יו, הוציאה לו אקדח. ירית? לא צילמתי. יו, ירה לאוויר, מאוד דפוק. אבל לא אותו מסז. יו, הנה. תתקשר למשטרה. תתקשר. אני מצלם, תתקשר. הנה, הוא ירה בו. יו! סחורה. יו! תצלם. הוא הוריד את זה. הוא הוריד אותו. האמת שזה תיעוד מאוד מאוד קשה. נכון, בעיקר ההתרשמות, צריך לומר, במחאות כמובן, של אותם אנשים שמצלמים את זה. אז דניס מוקין הוא היורה, הוא החשוד ברצח. ודיאר אומרי. הנה הלוויה של הנרצח, כן, דיאר אומרי. ממש, בסנדלה, כן, קשה, כן. ממש לפני זמן קצר. טעון מאוד כל האירוע הזה, צריך לומר. רק נגיד שהדגלים הירוקים זה של התנועה האסלאמית. כן, כן. בוא נשמע את אורלי אלקלעי מדווחת על האירועים היום בבית המשפט. כן, הערכת המעצר של היורה. בהערכת המעצר, נכון. הנה שלום, אורלי. שלום אורי, שלום שרון. את התפרצות הזעם של בני המשפחה ראינו בבית המשפט, שהם מתפרצים לעבר חשוד ברצח ואומרים לו, רצחת ילד קטן, תוריד את הראש כל חייך. איך יכול להיות שאתה הרוצח, רצחת לנו ילד קטן? יש כאן זעם בסנדלה. זעם גם על ראש המועצה האזורית גלבוע, שטוענים שעד עתה הוא לא גינה את מה שהרע. הם אומרים, לא מדובר בהריגה, מדובר ברצח. יש כאן זעם גם על מה שהם הבחינו ברשתות החברתיות, שמי מתושבי גנר מחבק את המשפחה של דניס בוקין, החשוד ברצח. ולמה אני אומרת רצח? כי בבית המשפט, הימר מגיש את הבקשה להערכת המעצר, כשהעילה היא רצח, לא הריגה. זו סיבת תאי המעצר, ובית המשפט אכן נענה למחצית מהימים שהם מבקשים, ונותן להם שבעה ימי מעצר. יש כאן זעם גדול מאוד של התושבים שאומרים, הרצח הזה היה בדם קר, היום זה דיאר, מחר זה כל אחד מאיתנו. ולא יכול להיות שמי מהשכנים שלנו כאן לא יגנו את המעשה הנפשע הזה. ההלוויה תתקיים בשעה הקרובה כאן בבית העלמין בסנדלה, הכפר הקטן שבגלבוע. כן, רק לומר שהלוויה כבר התקיימה. כן, זה אורלי שתגיד לנו קודם לכן, הלוויה כבר ראינו את התמונות ממנה. בואו נשמע דברים שאומר חבר הכנסת אחמד טיבי על הרצח הזה, בואו נראה. חייו של ערבי לא נחשבים כשווים, אלא אם הם מצולמים, וגם אז יש ספקות. כי אני שומע מאז אתמול דברים נוראיים על הצדקה
של הירי הנורא הזה. מי שקרא לחמש אזרחים, קרא להם לירות בערבים. לא קרא לחמש אותם יהודים נגד יהודים, אלא יהודים נגד ערבים. אני מתכוון למפכ"ל, ואני מתכוון לשר הכישלון מעליו. כן, אז חשוד ברצח הוא דניס מוקין, תושב גן נר, ואנחנו רוצים לדבר עם עורך דין, עורך דין נדב גרינוולד. שלום, שלום, אדוני. שלום. אז מה הטענה שלכם? מה אתם אומרים שקרה שם? הטענה העיקרית שלנו היא טענה להגנה עצמית. אני סבור שהרבה אנשים שראו את הסרטון רואים שמדובר באיזשהו ויכוח בין נהגים, קטטה שלצערנו הסתיימה בתוצאה הטרגית, ובסופו של יום הלקוח שלי טוען מהרגע הראשון להגנה עצמית. לכאורה, אתה יודע, מי שרואה את הסרטון הזה לא מזהה מצוקה של חשוד שם, וטענת ההגנה עצמית מעוררת סימני שאלה. תראה, טענת הגנה עצמית במקרה הזה, כמו שאנחנו רואים, הלקוח שלי ניסה להימנע בכל דרך. הוא ירה באוויר, הוא ניסה להרתיע את המנוח, והיה שם איזשהו, נקרא לזה, התקדשות ביניהם, שבסופו של יום שניהם מצאו את עצמם מותחים על הרצפה, כאשר לטענת הלקוח שלי המנוח נראה רץ לרכב, והוא חשש שמה הוא הולך להוציא איזשהו חפץ או כלי נשק ולתקוף אותו. הטענה כרגע היא חשד לרצח, נכון? ככה טוענת היחידה החוקרת, כן. אתה יכול להבין למה חשד לרצח? כמו כל תיק, אנחנו נמצאים בתחילת החקירה. אני מאמין שהמשטרה תעשה את העבודה כמו שמצופה ממנה, ואני מאוד מקווה גם שהם יגיעו לחקר האמת. ובסופו של יום אנחנו נשאר עם הטענה של הלקוח שלי, כפי שהוא טוען. הלקוח שלך עם נשק ברישיון, נכון? ברישיון, בוודאי. וגם, צריך לומר, מתפעל אותו לפחות לפי התמונה בצורה מאוד מאוד מיומנת. אני לא מומחה לנשק, אין ביכולתי להגיב למיומנות שלו. מה אתה יכול לספר עליו, מה שמותר אני, כמובן? מה שאני יכול לספר עליו, וזה לטעמי הכי חשוב, זה שמדובר באדם נהדר עבר פלילי. רווק, השתחרר מהצבא לאחר שהוא שירת שירות צבאי מלא באחת מהיחידות המיוחדות של גולני. רק לפני מספר ימים הוא סיים מילואים, הגן על המולדת. כמובן שאנחנו משתתפים בצער המשפחה על המקרה הנורא שקרה, ואנחנו מאוד מאוד מצפים שהמשטרה תבצע את העבודה שלה ותסיים את החקירה כמה שיותר מהר, וכמובן שכל הטענות שלנו ייבדקו. תגיד נדב, הם הכירו אחד את השני? לא, אין היכרות. אין שום היכרות מוקדמת. אין. מה הוא אומר על מהות הוויכוח שהייתה שם? על מה הם התווכחו שם על הכביש? לפי הטענה של הלקוח שלי, הוא טוען שהיה שם איזשהו משחק ברכב, הוא ניסה למנוע ממנו מלהשתמש ברכב, בכביש יותר נכון, כמו שצריך, והוא פנה אליו, ומכאן התחיל איזשהו ויכוח שסלים, כמו שכולנו ראינו. נכון לעכשיו, המעצר שלו הוא ערך. הוא ערך, מעצרו הוא ערך בהסכמה, לאחר המלצת בית המשפט בשבוע ימים, למרות שהיחידה החוקרת ביקשה 15 ימים. אני מאמין שבמהלך השבוע הקרוב התמונה תתברר, ו... כמובן, אני די בטוח שהיחידה החוקרת תעשה כל מאמץ לבדוק את הטענות של הלקוח שלי. תודה נדב, אני מודה לך. תודה רבה. כן, רק נגיד, גן נר זה בגלבוע, מקום שאני לפחות מכיר טוב, שידרנו שהמשחקי כדורסל מקום שקט ורגוע בדרך כלל. גם היחסים סנדלה וגן נר בדרך כלל יחסים מצוינים, אבל הזעם במשפחה אדיר. כן, למרות ששמעתי את האבא שהיום דיבר ברדיו אצלנו, הוא סיפר שבאמת דיאר הלך לעשות סיבוב בגלבוע עם הרכב, אבל ראש
המועצה גנר? מה, ראש הקיבוץ? גנר זה, לא, גנר זה סוג של מושב. כן, אז הוא אמר שדווקא היה, היחסים כאילו מאז שומר חומות היו קצת פחות טובים, אבל זה כמובן לא מצדיק שום דבר, ואנחנו רוצים באמת לדבר עם הדוד של דיאר ועל כל הכעס של המשפחה. שלום לך, חסן שאלן. שלום לך. טוב, חסן, בואו נתחיל עם התגובה שלכם. מה אתם אומרים על מה שקרה שם אתמול? זה מקרה מאוד מזעזע. אנחנו במצב נפשי קשה מאוד. האמא, האבא, שתי האחיות, כולם בהלם. לא ציפינו שדייר יצא מהבית ויחזור ללא רוח חיים. זה רצח בדם קר. פשוט מאוד, זה ויכוח בכביש. אחר כך הרוצח, לפי הסרטון, שולב את דייר מתוך הרכב, לוקח אותו לכביש, דייר ממש הביל אותו על הרצפה ועזב אותו. ואז הרוצח בוחר לשלוף את הנשק ויורה לעברו מספר יריות, דבר שגרם למותו. הוא רצח אותו בדם קר ללא כלום. הוא לא היה בסכנת חיים, הרוצח לא היה בסכנת חיים, ואין לו זכות לעשות דבר כזה. פשוט מאוד, אנחנו ממש, אנחנו גם רוצים לדעת מה המניע לרצח כזה. למה הוא רצח בן אדם שלא סיכן את חייו? דייר הוא זה שהגן על עצמו. הוא הרחיק אותו, פשוט מאוד הרחיק אותו ורצה להתנתק ממנו, ואז הבחור הזה, הרוצח, בחר לרצוח אותו, בחר להפוך לרוצח. זה מה שהתרחש. הטענה שלו, של חשוד, היא טענה של הגנה עצמית, שלכאורה נרצח הלך לרכב כדי להביא נשק. זאת הטענה שלו. איפה הנשק? איפה הנשק? אין שום נשק. איזה נשק? על איזה נשק הוא מדבר? למה הוא מחזיק בנשק בכלל? כדי לרצוח אנשים? הוא ירה גם באוויר. דייר ירצה ממש לעלות את הרכב ולעזוב אותו. הוא לא סיכן את חייו, לא היה לו נשק, לא היה לו סכין, לא היה לו שום דבר. אפילו כשהביל אותו, הוא לא תקף אותו. הוא לא תקף אותו, והרוצח לא נזקק לטיפול רפואי אפילו. הוא כל הזמן, ממש, מזירת הרצח לכלא ולבית משפט, לא נזקק לטיפול רפואי. תגיד לי, מי אתם מפנים את הכעס הזה, את הטענות שלכם, את התלונות שלכם עכשיו? אנחנו רוצים את החקר, אנחנו רוצים קודם כל להניש את הרוצח, ולא להמציא דברים שלא היו, להגיד לי שהוא היה בשיקור, ולא דייר היה רצה להביא את הנשק. הכל שקרים, הכל שקרים. אם בן אדם משתמש באלכוהול, אז למה מחזיק בנשק? אולי ירצח בני משפחתו. ואני אומר לך דבר, עוד דבר אחד. אני לא אומר את הדברים שלי בגלל יהודי רצח את ערבי. גם אם ערבי רצח את דייר באותו, בנסיבות, אני אומר אותו דברים, אותם דברים. זה לא משנה. זה רוצח. זה רוצח לכל דבר. צריך להניש אותו ממש מאסר עולם. מאסר עולם. אסור לבן אדם שישתחרר מהכלא. אסור לו. חסן, מה אתם יודעים על מהות הוויכוח? מה בדיוק קרה שם בכביש ביניהם? אנחנו לא יודעים. אמרו לנו, לפי המשטרה, היה ויכוח בכביש. מה הוויכוח שהיה? אף אחד לא יודע. לא, כנראה לא היו אנשים שם. שהרוצח ידבר על זה. אני רוצה עוד פעם להגיד, אפילו שמי שצלם, מי שתעד הרצח הזה, הוא יהודי. אפילו הוא הופתע בעצמו מהרצח. הוא הופתע, אפילו ברח, ברח מהזירה. והוא ראה את המקרה. הוא גם, הוא יהודי ולא ערבי. כן, ראית, צריך לומר, את המקרה הזה מקרוב. תגיד במילה או שתיים, ספר על הבחור שהיה בן 19, נכון? יום לפני זה הוא חגג יום הולדת. כן. הייתה לו יום הולדת יום לפני, השלים 19 לפני כיומיים. בנה את הבית שלו, הנה הבית שלו, לא יודע אם הצלם יכול לצלם אותו. בנה את הבית, סיים את הבית שלו רק לפני כחודש. והאמת, הוא רצה להתחתן, והיה כאילו, אבא שלו הכין לו את כל הדרך כדי ממש לתמוך בו. עבד עם אבא שלו, יש להם עסק של פלסטיק ומחלקים סחורות לחנויות. כל הזמן התעסק בנושא הזה, וממש השאיבות שלו, הוא רצה להיות איש עסקים, איש עסקים מוצלח. הוא צנוע, מכובד, ישר, לא פוגע באף אחד, אין לו תיקים, ממש חף מפשע. כמה שאני מסבל לך על דייר, אני לא יכול להספיק בדקה או בשתי דקות. תשאל את כל הכפר, כל היישוב, כל אנשי העסקים שעובד איתם, הגיעו לא רק לסוכת אבלים כאן, הגיעו גם לבית החולים ולבתים שלנו.
מדברים עד כמה בן אדם הזה היה צנוע, היה מכובד, היה ממש ישר. הוא גם היה עוזר לאנשים. חסן, איך הקשרים בין היישוב שלכם לגנר? היחסים בין סנדלה לגן נר יחסים מאוד טובים. לא שמעתי בחיים שיש להם יחסים לא טובים, אבל אני רוצה להגיד דבר אחד. המעשה הזה מייצג את הרוצח, רק מייצג את הרוצח. לא מייצג את יישוב שלם. וגם יש יהודים אפילו גינו את המעשה. גינו את המקרה, לא רק מהכפר ניר, גם ביישובים אחרים. אני התקשרו אליי הרבה חברים יהודים, יש לי חברים יהודים כמעט מכל הארץ. התקשרו אליי ושלחו אליי, אמרו לי, זה רצח בדם קר. אסור שדבר כזה יחזור על עצמו. ואם הבחור הזה ישתחרר מהכלא, אני בטוח שהוא ירצח עוד אנשים. טוב, חסן, אני מאוד מודה לך. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה לך. כן, אז הוא היה חשוד ברצח עצור, בוא נגיד ככה, למשך, לשבוע הימים. תראי, בעידן הזה שיש את המצלמות ויש את התמונות באופן כל כך ברור, במידה כזאת או אחרת, או בוודאי מקל מאוד על החקירה של המשטרה, האירוע כולו מצולם, מתועד ממש מקרוב. אבל אני חייבת להגיד, חלק מהדברים שחבר כנסת אחמד טיבי אמר, יש בהם מן האמת. כלומר, עצם העובדה שיש את התיעוד הזה, לא יודעת אם אחרת, אתה יודע, הוא אומר הגנה עצמית, אני מניחה שזה היה מתקבל בצורה חיובית יותר. השאלה היא, מה קורה כשאין תיעוד? זאת השאלה. כן, כן, מאוד בעייתי. עקיבא וייס, בואו נעבור לדברים אחרים. מה נשמע? וואלה, טוב. כן. טוב, בטח טוב, יש להם חשמל כשר. זהו, חשמל כשר אושר. חגיגה גדולה. כן. תשמע, יש הרבה ביקורת על הסיפור הזה של החשמל הכשר. זה היה חלק מההסכמים הקואליציוניים של אגודת ישראל, נכון? והשאלה הגדולה, מי משלם על החשמל הכשר הזה? כי עד עכשיו חשמל כשר בגנרטור, רואים שילמו אותם אנשים שהשתמשו בחשמל הכשר. 120 מיליון שקל מושקעים בפיילוט הזה? מעל 100 מיליון. כן. 100 מיליון שקלים, אבל דווקא בהודעה של משרד האנרגיה, הם מדברים על כך שזו תוכנית, שבני ברק זו תוכנית ראשונה. כי זה פיילוט. תוכנית, זה מדובר בתוכנית הרבה יותר רחבה בכל רחבי הארץ. לכן מאוד, זה מגביר עוד יותר את השאלה. מאגרים. ולפי מה שאני מבין, העלות הזאת בסוף, אחרי עוד כמה שנים, עוד 3 שנים בערך, הם צריכים להעביר את זה, חברת החשמל צריכים לקור את זה ליזמים פרטיים, כדי לפתוח את זה לתחרות. ואז זה אמור לחסות עצמו, ההוצאות שמשקיעים עכשיו בפיילוט, זה אמור לחזור במחירה ליזם הפרטי. זה היה בהסכם הקואליציוני של יהדות התורה, ביקשו את זה. יש בזה, אתה יודע, כשמדברים בצד החרדי, אומרים, אין פה עלויות גדולות, כי בסוף זה יחזיר את עצמו. אומרים שזה הולך להיות יותר ירוק, כי מה שמפעיל היום את הגנרטורים... פחות מזהם. פחות מזהם. וזה הקטע שאתה שומע על הקטע של הזיהום אוויר והכל, דווקא מהנציגים החרדים, זה מעניין שפתאום הנציגים החרדים מדברים. אז הזיהום הוא הטענה, כן, זה מעניין מאוד. זיהום... המאבק בזיהום הוא הטענה. כי בסוף הסיפור של הגנרטורים זה מאוד משמעותי באזור החרדי, כי זה גנרטורים בתוך הערים החרדים, בתוך השכונות, בתוך הזה, וכאן יש פה איזה ניסיון לגור... יש את זה גם בבני ברק, גם בירושלים. כן, מה, גנרטורים... בירושלים אני לא כך מכיר. גנרטורים יש בירושלים, בני ברק, מודיעין עילית, בית שמש, אלעד, ביתר עילית, בכל אזור, בעיקר באזורים לתאים, כי זה מגיע מצד החזוני, התלמידי החזוני שהובילו את זה, אבל זה מאוד משמעותי, וזה יהיה באמת מעניין לראות כמה זה באמת יצליח הדבר הזה, כי זה יכול באמת לעבור שינוי מבחינת זה, וחברת החשמל, משרד האנרגיה אומרים שזה לא אמור לעלות לצרכן, זה לא אמור להיקר. ראיתי את ההודעה של משרד האנרגיה, לא החשמל לא יעלה בעקבות הדבר הזה, אבל עדיין נשאלת השאלה, מאיפה יגיעו ה-100 מיליון שקלים האלה, אם לא... נכון, אבל בוא נדבר רגע על אנג'ל. בוא נדבר רגע על אנג'ל. והחרם. מה שלום החרם? זאת אומרת, קונים או לא קונים היום? אי אפשר כבר לדבר על אנג'ל. אפשר, אנחנו נהיים רעבים מזה, כל פעם שמזכירים את אנג'ל. יש בזה משהו. האמת שנכון. אבל שמע, האירוע הזה באמת יצא משליטה. אנחנו בדרך כלל מכירים מהלכים בחברה החרדית שמתחילים מהרבנים, שמתחילים מהפוליטיקאים אפילו. כן. החרם של אנג'ל הגיע מהרשתות החברתיות. כמה צייצנים התחילו, ואחריהם הגיעו אריה דרי וגפני, וכולם דרך הטוויטר. כאילו זה משהו, אני חושב שזה גם שינוי שעובר גם על החברה החרדית.
והזעם הגדול על אנג'ל זה ההפגנה שנערכה מתחת לביתו, סמוך לביתו של הרב אדלשטיין. שאלה איך זה עומד היום, האם החרם הזה נמשך? זאת אומרת, גם הבוקר נניח לא קנו את הלחם של אנג'ל, או שזה, אתה יודע, נקט חד פעמי, ובוא נראה מה יהיה הלאה. תשמע, בשבת זה היה נושא הכי חם בבית כנסת בכל מקום, אז זה של החלות, כי זה מאוד אקטואלי, אבל גם היום אתה שומע על עוד חנויות, עוד רשתות חרדיות שמודים, שלא רוצים לקנות, אני חושב שזה... אין שום קול שאומר, הגיע לשם, השר לשעבר בר לב, בזכות עצמו הוא לא הגיע, הוא לא הגיע כמייצג את אנג'ל, הוא הגיע כבן אדם פרטי שניצב בהפגנה. אני חושב שבגלל... יש הרבה הפגנות על שוויון בנטל, זה לא התחיל אתמול ולא זה, אני חושב שאם בר לב היה מגיע להפגנה על שוויון בנטל במקום אחר, אז לא היו לוקחים את זה אישי, אבל הזעם הזה בכל מקום, אני שואל אנשים, כאילו מה הצעקה הגדולה? הפגנה מתחת לבית של הרב אדלשטיין, ואני חושב שעוד משהו, גם זה שחברת אנג'ל, נכון לעכשיו, וגם עומר בר לב, לא אומרים, חבר'ה, זה הפגנה פרטית, זה איש פרטי שהגיע לשם להפגין, זה גם מתדלק את כל המחאה הזאת, וזה יהיה מעניין באמת לראות כמה זמן זה יימשך, אבל אפשר לראות את זה עוד חנויות ועוד אנשים שמודים, אנחנו לא משתמשים במוצרים שלהם. טוב, אנחנו לא אומרים לך עקיבא על הדברים. עקיבא וייס, תודה רבה. עכשיו נקדם סדרת כתבות, צריך לומר, של נתן גוטמן, כן, שעוסק ב... שתתחיל כבר הערב. כן, יהודי ארצות הברית והיחס שלהם, או איך הם מקבלים את הרפורמה כאן אצלנו, בארץ, נראה כתבה אחת הכתבות, הנה. Vetzei Adonai Eloheinu Be'ah Brach shalom to everyone gathered here this morning. It is so wonderful to see your faces. U'tefilatam be'ahava tekabeh. We usually have a really big celebration here, and we decided this year to do something different. Because you felt that you can't celebrate? Because we felt that we wanted to be clear that what we are celebrating is the resilience of the Israeli people. You're not celebrating the Israeli government. We're not. יום עצמאות לא פשוט אחרי כמה חודשים לא פשוטים שבהם הקהילה היהודית האמריקנית החליטה להפסיק לשתוק. I feel that the actions of the government now are indefensible. Honestly, I feel that they're indefensible. I wish that wasn't true, but that is what I feel. We see a country that is poised to roll back fundamental aspects of democracy. We can't just sit on the sidelines and watch that happen. I can't see myself supporting an Israel that doesn't respect my children and grandchildren. זה לא רק השמאל ולא רק הליברלים. אי פוקסמן הוא לא זה ולא זה. I see the prime minister standing up there lying. And I say, that's not the Bibi Netanyahu I've known. A politician, yes, you can shade, etc. But it's not the Foxman that we knew either that would sit here and say Israeli prime minister is a liar. I wish I never would have to say it. I wish I never had to say it. כן, הדבר הראשונה בסדרה, הערב, כן, הערב. עוד רגע נהיה עם ההכתרה של המלך צ'ארלס והאנשים שגנבו לו את הצגה, בין היתר הנכד שלו, ליאו. וגם נהיה עם הירידה העצובה, צריך לומר, של עירוני קריית שמונה לליגה הלאומית, אחרי 13 שנים בליגת העל. אבל קודם כל, הכתבים שלנו והסיפורים שאסור לכם לפספס היום. נתחיל איתך, הדס גרינברג, ועם תאונת הפגע וברח, אתמול בנתניה, היום המשטרה עוצרת שתי חשודות במעשה, אימא ובת. כן, שלום שרון ואורי, אז התאונה הקטלנית הזאת מתרחשת אתמול בשעות הערב, סמוך לשעה 6 ברחוב בן גוריון בנתניה. ילד בן 5, הוא חוצה את הכביש ביחד עם אביו, כשלפתע מגיח רכב. מתנגש בהם, דורס אותם ופוצע את הילד בן החמש באורח אנוש. האבא נפצע באורח קל. מיד לאחר הדריסה הזאת, שתי הנשים שישבו בתוך הרכב ממשיכות בנסיעה ונמלטות מהמקום, ומיד התחילה חקירה, חקירת התאונה הזאת בחשד כמובן לפגע וברח. הילד בינתיים בשלב הזה פונה תוך כדי פעולות החייאה לבית החולים לניאדו, משם הוא עבר במהלך הלילה לבית החולים שניידר לילדים בפתח תקווה. מצבו עדיין מוסיף להיות אנוש ויש סכנה לחייו. ובמהלך שעות הערב והלילה במשטרה עושים כמה פעולות חקירה לנסות לאתר את הרכב
הרכב ואת הפוגעות. היום בבוקר מאתרים אישה בת 50 ואת אמה בת ה-70, שתיהן על פי החשד היו בתוך הרכב הפוגע. הם מאתרים אותם על פי החשד לפני שהם התכוונו להגיע למוסך לתקן את אותה פגיעה שנעשתה להם ברכב בעקבות הפגיעה האנושה והקשה בילד בן החמש בתאונה ערב קודם לכן. הן כאמור נחקרות במשטרה, הן חשודות גם בשיבוש וגם בהעלמת ראיות, הן עדיין נמצאות בחקירה במשטרה, כמובן ממשיכים לחקור את נסיבות התאונה הקטלנית הזאת, והילד לצערנו עדיין במצב אנוש, מאושפז בבית החולים שניידר עם סכנה ממשית לחייו. תודה, תודה, הדס, ואנחנו נגיד עכשיו שלום לנוב ראובני על הרעלה במסעדת היוקרה, צריך לומר, בתל אביב. לא פשוט העניין הזה, נוב. כן, שלום לכם חברים, אנחנו נמצאים כאן מחוץ למסעדת טופולו פומפו, מהמסעדות היוקרתיות בתל אביב, שעומדת כרגע סגורה בינתיים, אחרי שתשעה אנשים שאכלו כאן בשבוע שעבר דיווחו בימים האחרונים למשרד הבריאות על תחלואת מעיים שהם סובלים ממנה, כאשר שתיים מתוך אותם תשעה, שתי נשים הרות מאושפזות כבר מיום חמישי בבית החולים איכילוב עם תסמינים של תחלואת מעיים לא נעימה, ובבדיקות מעבדה שנערכו להן התברר שלפחות אחת מהן נדבקה בחיידקי סלמונלה ואי קולי, ומהתמונה הקלינית, הערכה של הצוותים הרפואיים, שגם האישה השנייה שמאושפזת נדבקה באותם חיידקים. בעקבות הדיווחים הללו שהגיעו למשרד הבריאות, היום ערכו כאן אנשי הלשכה המחוזית ביקורת, ובעקבות הביקורת הזאת הוחלט יחד עם בעלי המסעדה לסגור אותה כרגע עד להודעה חדשה, עד שיתברר מה מקור הזיהום, אם אכן ישנו זיהום כזה כאן במטבח של המסעדה. שוחחנו מוקדם יותר עם המסעדה, כאן נאמר לנו שהם לא מצאו איזשהו ממצא חריג במזון שהם אכלו, ושאם היה איזשהו כשל כללי, אז הוא כנראה היה עולה בעוד הרבה מאוד תלונות, כי לשיטתם הם מאכילים מאות אנשים ביום, ואם היה איזשהו עניין, אז הוא היה עולה בעוד תלונות, ובכל זאת כן מחליטים לסגור את המסעדה. יש שתי נשים הרות שמאושפזות במצב קל בבית החולים איכילוב עם תחלואת מעיים, ומשרד הבריאות ממשיך כרגע בחקירה האפידמיולוגית להבין האם יש קשר בין המקרים האלה והאם יש איזשהו זיהום מסוכן כאן במסעדת טופולו פומפו בתל אביב. תודה רבה נוב. סלמונלה אורי, זה נורא והיום. עכשיו אנחנו רוצים לעבור אליך, רובי אמר שלג, עם האחרונות להילולה במירון שתארך מחר. היי רובי. כן, קצת יותר מ-24 שעות לאירוע הגדול ביותר במדינה, הילולת רבי שמעון בר יוחאי במירון. כאן הולכות ונשלמות ההכנות. השנה, שנתיים אחרי האסון שגבה את חייהם של 45 מתפללים, יש כאן שינוי גדול מאוד בתשתיות, והשינוי המרכזי הוא בעצם הוצאת מתחם החגיגות אל מחוץ למושב מירון, שם מוכשר שטח מיוחד בין יותר מ-100 דונם כדי לקיים שם את ההדלקות, החלקי, הריקודים, הכל, רוב האירועים יתקיימו שם, למעט הדלקה אחת, ההדלקה המרכזית שתתקיים מחר ב-8:30 בערב כאן בציון מאחוריי. מעבר לכך, הסדרנים שיהיו כאן הם בני המגזר החרדי, זה אמור להקל מאוד על החיכוכים שראינו כאן בעבר. צריך לזכור שההגעה לכאן היא אך ורק באמצעות תחבורה ציבורית. כרטיס הנסיעה בתחבורה ציבורית הוא בעצם כרטיס הכניסה לתוך מתחם ההילולה. מעבר לכך, השהייה כאן מוגבלת לחמש שעות בלבד. זה די ועותר כדי לקרוא תהילים ולקיים כאן את כל שאר המצוות והדברים שהאנשים חפצים בהם. נותר לקוות שהכל יעבור בשלום. עוד קצת יותר מ-24 שעות נדע. תודה רובי, תודה רבה. מההילולה שם, שתהיה מחר, להילולה שהייתה בלונדון, כן? ושנמשכת. אני לא עוצר את זה. נמשכת, הרבה חגיגות. אין רגע מנוחה מעניין ההכתרה הזאת. טוב, גילר, מה העניינים? ספר לנו מה קורה שם. לא בלונדון, בכלל בלונדון. מי אמר לונדון? אני. ווינזור. אנחנו בווינזור. טוב, זה יפה שאמרת, אבל אנחנו כבר בווינזור. מה, כל הקטע זה לבלבל אתכם. אתה חושב שאני פה, אני פה. אתה חושב שאני פה, אני כבר פה. לא, זה עדיין אותם חגיגות. ואנחנו עכשיו בווינזור, מאחוריי. זה נכון.
מאחורי טירת ווינזור. היא כל כך גדולה שבאמת קשה לתפוס אותה בפריים. אנחנו ננסה לשפר עמדות אחר כך. המונים כאן כבר מטיילים. יש פה איזה אוטובוס אמפיבי, אם אתם רואים בפריים שעובר. ובכל מקרה זה חלק מהחגיגות, מכיוון שכאן בשטחי ארמון טירת ווינזור יש קונצרט הערב, חגיגי, מלכותי, הכל כאן מאוד חגיגי בסוף שבוע הזה, שהוא פתוח לקהל הרחב, על בסיס היה הגרלה. אנשים באו, קנו כרטיסים, הגרילו אותם בעצם, ואלפים מהציבור יוכלו להיכנס. מה שאתם רואים עכשיו, אם אני מזהה נכון, זה את החגיגות שאני צילמתי, תחנת רכבת אחת מכאן, בכפר קטן שנקרא דאצ'ט. דאצ'ט. למה צילמנו שם? מכיוון ש... כמו החגיגות שאתם רואים עכשיו, הקטנות האלה, ככה יש אלפים היום בכל הממלכה הבריטית. באנגליה, בווילס, בסקוטלנד, ובטריטוריות. כך חוגגים היום, ביום הזה, יום ראשון, את המלכת המלך, הכתרת המלך אתמול. כל כפר בסגנון שלו, ארוחות מאוד גדולות, ברביקיו, מצב רוח, ריקודים, שירים וכיוצא בזה. הכל לקראת הקונצרט שיהיה כאן, כאמור שמספר המקומות אליו הוגבלו, טייק דט הבריטית מתאחדת לצורך העניין, בלי רובי וויליאמס, ליונל ריצ'י יופיע שם, קייטי פרי, גם תום קרוז אומרים יגיע, כנראה לא לשיר, אני לא יודע שהוא יודע לשיר, אבל לפחות הוא יופיע כאן. בשבילו זה משימה בלתי אפשרית לשיר. הבריטי. הוא לא ישיר, זה משימה בלתי אפשרית בשבילו לשיר. יפה. סתם התחכמתי, אתה יודע. אבל זה פירום, התחכמות לעניין. וכל העסק הזה זה כדי לתת לעם הבריטי את היכולת לשמוח עם מלכו שזכה בכתר ומלכתו וכיוצא בזה. יש עדיין ביקורות שנשמעות היום, גם על העלויות של האירועים שהיו אתמול, שבצד החגיגות גם היה להם מחיר, כנראה למעלה מ-100 מיליון לירות סטרלינג שהממשלה הבריטית, דהיינו העם הבריטי, יצטרך לשלם. לא המלך שהוא מלך די עשיר, הונו נערך במורך בערך 2 מיליארד לירות סטרלינג. גם על המעצר של כ-50 אנשים אתמול, למה לא נתנו להם למחות נגד התקסים שביניהם הם מיותרים וגוחכים. אבל הרוב נדחה כאן לצורך החגיגיות והשמחה וההופעה היום בערב. אנחנו נשדר הערב מכאן מטירת ווינזור. עד כאן לפי שעה, חברי. תודה רבה, לובי. תודה רבה. אז לי נראה שרון שהבריטים לא יעצרו את החגיגות. זה הולך, יש לנו ימים אחדים לפנינו. ההכתרה הזאת איתנו. היא לא עוזבת את זה. למרות שכל הזמן הסבירו שההכתרה הזאת צנועה הרבה יותר מההכתרה שהייתה לפני 70 שנה. צנועה הרבה יותר? כן. בוא נשאל את מיכל רשף. מה העניינים, מיכל? שלום, חברים. אמרו שזו ההכתרה עדינה יותר, כזאת היא פחות. אמורה להיות, כן. אמורה להיות. יש פחות מוזמנים. אתם יודעים, ההכתרה ב-53 היו 8,000 מוזמנים, עכשיו יש 2,000. פחות, כן, כאילו פחות רעבתנות, אבל... לא הרגשנו את זה. תראו, אבל גם במסיבות רחוב הדברים, זה הכל יוזמות מקומיות, זה לא בהכרח מטעם המלך. אבל נכון, זה באמת לא הוגש. נדבר על ההכתרה של אתמול, היו כמה שגנבו את ההצגה במיוחד, נכון? היו לא מעט שגנבו את ההצגה, ואיזה הצגה זאת הייתה? יש לנו קצת מספרים, הם לא לגמרי מדויקים על מספר צופים, יש הערכות של בין 100 מיליון ל-400 מיליון צופים ברחבי העולם, אבל בבריטניה זה קצת יותר מדויק. היו 20 מיליון צופים ברגע ההכתרה, ברגע השיא של ההכתרה ברחבי בריטניה. לצורך ההשוואה, בהלוויה של המלכה היו 29 מיליון צופים. אולי okay. זה משקף טיפה את הפופולריות של צ'ארלס. אז יש במה להשתפר, אתה אומר. יש לה ללכת, כן, לחלוטין. אבל כן, היו מי שגנבו את ההצגה, לא רק צ'ארלס וקמילה שכולם חיכו לראות אותם, היו מי שגנבו את ההצגה והעיתונות הבריטית ישר ככה דיברה עליהם. הראשונה היא... פני מורדן, בואו אולי נוכל לראות אותה. היא בעצם... נשיאת המועצה המלכותית, זה גוף שמייעץ למלך, היא חברת פרלמנט, היא נושאת בכל מיני תפקידים, אנחנו רואים אותה עכשיו בסמלה טורקיז של סאפיה. לא, תראי, בבריטניה היא די מוכרת, היא גם הייתה שרת ההגנה, היא גם התמודדה על מקום לראשות המפלגה השמרנית, אז כן יש לה נוכחות, נקרא לזה, בפוליטיקה הבריטית. אבל באמת, מה שמיוחד פה זה שבפעם הראשונה, התפקיד הזה של נושא חרב המדינה, ניתן לאישה. זה משהו שלא קרה עד עכשיו, ולכן היא הייתה ככה, היא לקחה את המקום שלה בטקס. בואו נראה את 15 דקות התהילה שלה. The jeweled sword of state, the
first time carried by a woman, Penny Mordaunt, the Lord President of the Council. איך הבריטים התייחסו לזה שמדובר באישה? תראו, זה לא... כולם כמובן חגגו, את יודעת, כל ההכתרה הזאת מדברים על כך שיש דתות שונות שמשתתפות ולאומים שונים ונותנים מקום למיעוטים, וזה גם נשים פעם ראשונה, אז כמובן שחגגו את זה. אבל מה שמעניין בתפקיד ספציפית שלה, היא לא הייתה צריכה סתם ללכת, לתת את... היא החזיקה את החרב הזאת במשך שעתיים, וזה לא פשוט. אחות? חרב במשקל לא. 3.5 קילו, באורך של 1.20 מטר. היא אמרה, זה הדבר העיקרי שהתאמנתי עליו, רק להצליח להחזיק אותה ככה במשך שעתיים, ללכת אחריה למלך. בקיצור, זה לא היה פשוט, גם דיברו הרבה על התלבושת שלה, שהיא ככה, יש לה כל מיני מוטיבים של המועצה המלכותית. בקיצור, בהחלט גנבת הטקס, אפילו הכותרת באתר הגרדיאן הייתה, הפיפה מידלטון של טקס ההכתרה, אם אתם זוכרים באותה חתונה של קייט וויליאם. בואי נתייחס למשפחה מלכותית. כן, בואי נתייחס, אי אפשר שלא. קייט מידלטון, הנה הזכרנו אותה עכשיו, הדוקסית מקיימברידג' הגיעה בלבוש, בגלימה וסמלה של אלכסנדר מקווין. באמת דובר עליה הרבה מאוד אתמול, גם בשלב מסוים באתר הגרדיאן הייתה את הכותרת הגדולה של ההכתרה, ומתחת לזה קטרין הגדולה. כלומר, באמת מפרגנים לה מאוד. הגילים של הנסיכה דיאנה, השרשרת של המלכה אליזבת, כלומר, באה באמת כל בגד שלה תמיד... יש לה מלתחה לא רעה. יש לה מלתחה לא רעה, ותמיד יש לה את האמירות הפוליטיות האלה, גם בלידה של הילדים שלה, היא תמיד עושה מחוות וכאלה, אז זה היה מעניין גם לראות את זה. וגם הילדים. לא פחות ממנה בדיוק תפסו את המקום הנכדים, בואו נראה אולי את הנסיך לואי, בן 5. קצת השתעמם. קצת. תשמעי, אני חושבת על בת 5 שלי, כן. בטקס כזה, לא הוא היה שורדת. בסדר. נכון, נכון. הוא היה בסדר. הדבר היחיד שהוא עשה רוב הזמן זה לפהק ולנופף בחוסר חשק לקהל. בסדר, עשית את תפקידך, אח שלו, הנה אנחנו רואים אותו עכשיו, אח שלו, הנסיך ג'ורג' שיהיה במקום הרביעי, לא, הוא המקום הרביעי לכתר, אח שלו, הנסיך ג'ורג' בעצם במקום השני, אז הוא כן תפס מקום קצת יותר מכובד, אבל לואי הצעיר, הנה הוא, תראו אותו מנופף ככה ב... כן, נו, אמא אמרה לי לנופף, אז זה מה שעשיתי. הוא יצירתי. אז כן, הם בהחלט גנבו את ההצגה ברשתות החברתיות, גם... יש גם בצד השני, נכון, או שנקרא, מי הרס את ההצגה בצורה... בדיוק, אז היו גם כאלה שקלקלו קצת את החגיגה. לצד הדיווחים על ההכתרה, שמענו כל הזמן גם מה קורה, לא ראינו את זה יותר מדי בעיתונות, בתקשורת הבריטית, אבל באתרים, ברשתות החברתיות בהחלט, הנה אנחנו רואים את זה עכשיו, הפגנות של מתנגדי המונרכיה, הגיעו כמה מאות מהם למרכז לונדון, אבל גם היו בקרדיף, היו באדינבורו, בסקוט, בגלזגו. כן, אנרכיסטים, אני יודעת. מתנגדי מונרכיה, כמה אנרכיסטים כבר יכולים להיות. בקיצור, כן, הם ממש לא התחברו לכל הטקסיות והממלכתיות של הסיפור הזה, הם הפגינו שם, אבל היותר מעניין הייתה התגובה של המשטרה. המשטרה עצרה שם 52 איש, כולל את אחד המנהיגים של אחד הארגונים האלה. זה לא היה נראה טוב, היו הרבה שיצאו נגד המעצרים האלה, טענה שזו מתקפה על חופש הביטוי. הם כמובן אומרים, זה סתימת פיות באנגליה, אי אפשר להגיד שום דבר נגד המלך. זה עורר עניין באנגליה, כן? זה בהחלט עורר עניין, זה תפס את ההצגה לא פחות. קטן, נכון, אבל עשה רעש. זה תפס את ההצגה לא פחות, כי אז פתאום גם דיברו על כאילו מה הם מנסים להסתיר מכם. נכון. אבל גם אבל לא רק הפגנות, גם במגרשי הכדורגל לא ראינו הרבה... היו במגרשי כדורגל, נאמר זאת כך, שלא נראו בהם הרבה סנטימנטים חיוביים למלך. אז בוא נשמע. אז אתמול מתקיים משחק בליגה הסקוטית בין שתי קבוצות מקומיות באדינבורו, וזה בעצם מה ששמענו משם. לא הכי אוהבים את המלך, היו גם הפגנות באדינבורו, גם
גלזגו. אגב, גם אצל הקבוצות האנגליות היו סוג כזה של אמירות בזמן ההמנון נוגן, כן, לפני כל המשחקים, בגלל ההכתרה. ספציפית עכשיו בסקוטלנד, זו קבוצה בשם איברניאן, שהאוהדים שלהם הם עירים קתולים, אז אפשר להבין גם את האיכוס. בואי נגיד מילה בקצרה על הארי, שהגיע לפרק זמן מאוד קצר, קיבל את המקום הלא מכובד בשורה השלישית. מאוד קצר, קצת יותר מ-24 שעות, נכנס, הגיע, ישב בשורה השלישית, ו... טס חזרה לקליפורניה ליום הולדת של הילד ארשי. וגם הבאה של דיור, נכון? של דיור. לא של מעצבים אנגלים. נכון, וגם על זה כבר הייתה איזושהי תרעומת ברשת, אבל אני חושבת שבסופו של דבר אי אפשר להיות צבועים בעניין הזה. הבן אדם יצא נגד כל נכון. משפחת המלוכה ומה שהיא מייצגת. זה שהוא בכלל הגיע לשם, זה כבר, כבר נתנו לו תשובה. מיכל רשף, תודה רבה. תודה, תודה. כן, עכשיו ירדו ליגה. כן, כן, קריית שמונה. עכשיו זה סיפור שנוגע לי מאוד, כי בשנים הגדולות שלהם, שלוקחו את האליפות לפני 13 שנה, אנחנו ערוץ אחד ליווינו אותם בעונה הזאת. זה היה מאוד מרגש להיות שם ולראות את האירוע הזה מתפתח לכדי הפתעה, אולי אחת הכי גדולות של הכדורגל הישראלי אי פעם. טוב, זה לא המצב עכשיו. לא, והנה אתמול הטקו הזה 2-2 עם הפועל תל אביב, מוריד אותם באופן רשמי לליגה הלאומית. ואנחנו רוצים לדבר עם יחיעם כהן, שהוא אוהד קריית שמונה, יושב ראש ארגון אוהדי קריית שמונה. שלום, שלום, יחיעם. שלום, יחיעם. שלום. אתה עם התלבושת של קריית שמונה, נכון? כן, ככה גם הלכתי לעבודה היום, למרות הכל. וואלה, למה? הרי לא להיט היום קריית שמונה לצערנו. כן, אתה יודע, אני גאה בקבוצה, גם ברגעים הקשים. זה להוכיח חוסן לכל מי שמסביב. טוב, זה הקטע של אוהדים, נכון? שממשיכים עם הקבוצה בכל מקרה. כן, זה המבחן האמיתי, ברגעים הקשים בעיקר. אין מי יודע מה הרבה אוהדים, נכון, לקריית שמונה? אין כמות גדולה, אבל אלה שכן הם מאוד מאוד נאמנים ומאוד פנאטים, ואוהבים את הקבוצה ממש. אתם מרגישים אכזבה? איך היית אתמול? אתמול הייתי מרוסק. כולנו היינו מרוסקים. לקחנו כמעט 25 דקות, חצי שעה, לקום מהכיסאות בבלומפילד. היו דמעות ביציאה, כאילו, אפילו אני קצת דמעתי, וילדים קטנים שבחרו שם. היו תחושות לא... גם השחקנים, תראה. גם השחקנים, כן. רובם. אני חושב שאחת מהבעיות שבאמת הסגל השנה לא היה כל כך מחובר לקריית שמונה ולאוהדים כמו שנים קודמות, וזה גם חלק מהבעיות, אבל... רגע, תסביר את זה רגע. כשאתה אומר לא מחובר, למה אתה מתכוון? זאת אומרת, מה היה השנה שונה בעניין הזה של הקשר של השחקנים לעיר שלא עבד השנה הזאת? קודם כל, היו כמעט ולא היו שחקני בית בהרכב, מה שבדרך כלל בקריית שמונה קורה מדי עונה. השחקנים שבו פחות התאימו, אין לאופי של הקבוצה, אין לאופי של העיר, פחות הרגישו אותם. בדרך כלל השחקנים בקריית שמונה גם מתגוררים בעיר, הם חלק מהקהילה. השנה זה היה הרבה הרבה פחות. כמעט ולא הרגישו את זה. ואתה חושב שזה השפיע על אופן המשחק שלהם? כן, כי אני אישית בתור רועד שמגיע כל שבת, נוסע בכל הארץ, לא ראיתי מחויבות. לא ראיתי מחויבות מהשחקנים השנה. שוב פעם, אני לא מכליל, אבל מרוב השחקנים לא ראיתי מחויבות, וזה קשה. וזה גם מה שהוביל אותנו למצב שלנו, לירידת ליגה. אתה יודע, אתה מסתכל אחורה, תקשיב, זה חתיכת מפעל קריית שמונה, זה קבוצה שבאה מליגות נמוכות, לקחה אליפות, אנחנו שידרנו את האליפות הגדולה הזאת, אחר כך גביעה, היא שיחקה באירופה. יש איזה פער גדול מאוד בין קריית שמונה ששרצקי הקים, לבין קריית שמונה שעכשיו הולכת לליגה השנייה. נכון, יש פער עצום. אני כאילו בתור עד הייתי במשחק של קריית שמונה, שאם לא ליגת אלופות התנגן ברקע, זה היה כאילו חלום בלתי יאמן. צבעתי את עצמי להאמין שזה באמת קורה. ומאז האליפות והצלחות נעשו המון טעויות, אם זה בבחירת השחקנים, ואם זה בדברים שנאמרו, שגרמו לקבוצה להגיע למצב שלה. ואגב, לראיה גילו גם הרבה עודים שהיו מגיעים פעם באופן קבוע, די התרחקו מהקבוצה בגלל הדברים שהזכרתי מקודם. דיברת על המרחק בין השחקנים לבין העיר. יש עוד דברים שאתה חושב שהיו גורמים משמעותיים לירידה בליגה? כן, תראה, אנחנו בקריית שמונה מאוד מאוד אוהבים את איזי, ומוכרים לו תודה על כל מה שהוא עשה למען הקבוצה ולמען העיר ב-25 שנה שהוא נמצא. אבל אני חושב שהאמירות שלו בעונות האחרונות, בייחוד כלפי המאמנים שאימנו את הקבוצה, הם די פגעו, היחס היה מאוד מזלזל כלפי המאמנים, וזה מפריע, זה מחלחל. גם הייתה חוסר השקעה, כאילו אנחנו הקבוצה שהיינו מתחת לקו האדום, ובינואר לא התחזקנו אפילו בשחקן אחד. כאילו זה מעיד על זה שאיזי הוא קצת פחות אכפת לו, ירד לו החשק,
בסופו של דבר זה בא על חשבוננו, על חשבון הקהל. כן, אתה מרגיש שהוא הזניח את הקבוצה? זה התחושה שלכם? לא יודע אם הזניח, כי הוא עדיין שם כסף מהכיס ושם לא מעט כסף, אבל אנחנו חיים באי ודאות של כמעט שנתיים, שלוש, שלא באמת יודעים, כי כל פעם הוא מאיים שהוא יעזוב, ובסוף הוא נשאר, ולא באמת משקיע כמו שהוא השקיע בעבר, ופחות רואים אותו ביציאה כמו בעונות קודמות. אתה אומר שאולי טוב שהוא יעזוב, כי אז יבוא מישהו אחר שיבוא עם לב שלם למפעל הזה. אני לא יודע אם טוב שהוא יעזוב, כי סופו של דבר, כמו שאמרת בתחילת הרעיון, קריית שמונה זה לא קבוצה עם הרבה קהל, ויהיה לי קשה להאמין שיגיע מישהו בסדר גודל של איזי שירצקי ויקח את הקבוצה הזאת. כי אם זה יעזוב, אנחנו נהפוך לקבוצת עירייה עם תקציב מינימלי, ויהיה מאוד קשה לשחזר את מה שעשינו בשנים האחרונות. אתם חוששים שהקבוצה תיעלם באיזשהו שלב? החשש הזה קיים. אנחנו מדחיקים את זה, מסרבים להאמין שזה יקרה, אבל החשש קיים, כאילו זה לא מופרך. תראה קבוצות כמו רעננה, שעד לפני כמה שנים היו בליגת העל, היום בליגה א', תראה את בני יהודה שמתקשה לחזור לליגת העל, נוף הגליל שעונה שעברה הייתה בליגת העל ועכשיו היא בדרך לליגה א', בית שאן המפורסמת. כן, נכון. יש לזה תקדים, הפועל אשקלון, יש תקדים, ואנחנו מאוד מאוד לא רוצים להיות שם, ואנחנו חושבים שקריית שמונה עשויה קצת מחומר אחר, כי גם מעבר לקבוצת כדורגל, הקבוצה הזאת היא מאוד חשובה, מאוד חשובה למדינה, כאילו זה חבל מאוד שליגת העל תעצר ב, לא יודע, בחיפה או בסכנין, וכל הצפון יהיה פשוט מנותק מזה. אני מזכיר איתך. זה מאוד עצוב. יש כאן פגיעה ממשית בפריפריה, לצערנו, כן, אף אחד לא אשם בזה, זה כדורגל, כן, זה מספר נקודות, אבל נקווה שזה יחזור, שקריית שמונה תהיה כאן שוב. מעבר לכדורגל, שואלים אותי, כאילו, מאיפה אתה? אני אומר, מקריית שמונה, אז הקונוטציה הראשונה זה כדורגל. אם פעם זה היה דברים שהם פחות טובים, אתה יודע, כל הסטרטים של פריפריה והמצב הביטחוני, היום זה כדורגל, כאילו, וזה הגאווה שלנו, הקבוצה הזאת, ואם זה יילקח לנו, יהיה מאוד עצוב. זה אירוע התרבות היחידי בקריית שמונה. תודה, יחיא, אנחנו מאוד מודים לך, תודה רבה. תודה לכם, שבוע טוב. אורי, עכשיו אנחנו יוצאים להפסקה אחרונה, ואחריה נהיה עם כל ההכנות האחרונות של המשלחת הישראלית לקראת האירוויזיון. מיד. התחזית בחסות. כולם משלמים על האינוורטר מחיר של מזגן רגיל? טורנדו אינוורטר, במחיר של מזגן רגיל. יש מזגן ויש טורנדו. עוד יום עבר ולא השקעתם את הכסף שלכם ב-BTB-BitBank. וסטינגהאוס, מותג מאווררי תקרה אמריקאי. וסטינגהאוס, השקט שלכם. חזית בחסות. כולם משלמים על האינוורטר מחיר של מזגן רגיל? טורנדו אינוורטר, במחיר של מזגן רגיל. יש מזגן ויש טורנדו. עוד יום עבר ולא השקעתם את הכסף שלכם ב-BTB-BitBank. וסטינגהאוס, מותג מאווררי תקרה אמריקאי. וסטינגהאוס, השקט שלכם. בעוד יומיים. אירוויזיון 2023, שלישי בעשר, בכאן 11 ובכאן בוקס. הערב בכאן 11, ארבעה מתמודדים רעבים יעמדו מול צ'ייסר אחד צבע. מי יוכל את מי? הערב, מיד אחרי החדשות. ברק אמר שאנחנו נצא, ואז הוא הוציא אותנו. אין, כנראה. פרטנר לשלום. אם אין פרטנר, אז איזה צריך יש משמאל? אומות קשות כמעט בכל היישובים הערביים בקו הירוק. אל תראה באנשים! אנחנו לא משלחים, אנחנו מזרחים! אחד הימים הקשים בגוש קטיף. לא נמשיך לדבור מתים! נמאס! הנקמה שלנו תהיה תקומה. ישראל תיזום מהלך ביטחוני חד-צדדי של התנתקות מהפלסטינים. לפעמים אני אומרת, וואלה, אולי אלוהים לא בעניין. לא הבנו איזה צלקת נשארה וכמה היא הולכת להשפיע בטווח הארוך על הכל. מדורות השבטים, הפרק השני, מחר אחרי חדשות הערב, בכאן 11 ובכאן בוקס. התוכנית בחסות. מכירים אקטיביה? מלא פרוביוטיקה. אני ידעתי את זה קודם. גם חוזרים וגם פותרים. איזה שירות. לאומי, זה שירות.
חדש ומפנק במיוחד. סימפוניה 9% שומן בטעם טבעי ובטעם שום ועזבי טיבול. מולטי ויטמין לנשים של אלטמן. פשוט לדאוג לעצמך פעם ביום. ברור שאלטמן. להפוך טעים למדהים בלחיצה אחת. סדרת הרטבים של הלמנס באריזה לחיצה. תכנון מס עושים עם יועץ מס. הטכנולוגיה של דייסון במהדורה מיוחדת בגוון כחול וינק היוקרתי. להיט ענק, האחים סופר מריו בקולנוע. פיק דום קרמבולה, המשקיע בשני מסלולים בו זמנית, ובסוף התקופה בוחרת הרווחי מהשניים. תמיד ביחד, פסגות קרמל, רשת בדיור מוגן וחיפה והצפון. אורי, אנחנו, כן. כן, אני רוצה להגיד שמרגישים את אווירת האירוויזיון כבר במסדרונות כאן. לגמרי, כי אנחנו מתחילים היום את שבוע האירוויזיון בכאן, עם שידורים חיים מליברפול, תוכניות מיוחדות, כמובן שלושת שידורי האירוויזיון ביום שלישי, חמישי, שבת, רק אצלנו בכאן 11, כאן ג' וכאן בוקס. הערב במהדורה, סיקור מיוחד מתוך משלחת ישראל לאירוויזיון. מאנגליה מצטרף אלינו עכשיו כותב השיר, יוניקורן, דורון מדלי, שלום לך. שלום, שלום, מה נשמע? בסדר, נו, מה רמת ההתרגשות בשלב הזה? זה ברמה של יאללה כבר, כמה אפשר לחכות, זאת הרמה נראה לי. של כולם, אז בטח שלנו. תגיד... לא, לא, אני, הקהל רוצה כבר יאללה, לראות את כל מה שהכנו. הבנו, תגיד, כשאומרים הכנות אחרונות, זה אומר מה? זה אומר שאנחנו כל הזמן עושים חזרות, כי בעצם הנוסח הסופי של ההופעה נוצר רק בימים האחרונים, כי אנחנו פה כבר שבוע, ואין לנו כמה חזרות על הבמה, אז כל מה שהכנו מהארץ הוא נחמד, אבל כשאתה עולה על הבמה, אז אתה עושה את הדיוקים האחרונים, בדיוק המצלמה מצלמת אותך מפה, וצריך להסתכל לשם, ועכשיו רק דנית עושה ככה, ועכשיו נועה עושה ככה. פשוט חזרות אחרונות, אלה ההכנות האחרונות, באמת, כל הזמן חזרות, להתאמן, להתאמן, להתאמן. אבל האמת היא שאין הרבה מדי זמן על הבמה, נכון? לחזרות האחרונות האלה. לא, בעצם כל משלחת מקבלת פעמיים, חצי שעה על הבמה. שזה אולי נשמע לכם הרבה, אבל זה ממש לא הרבה. זה בעצם כל פעם אנחנו עושים אולי שלוש פעמים את ההופעה על הבמה, וזהו, אין לנו יותר הזדמנות. זאת אומרת, מה שהצלחנו לעשות עם המצלמות ועם התאורה באותו רגע, זה מה שעשינו, ואחר כך על הבא על, מה שנקרא. אז החזרות זה רק באותה חצי שעה, נכון? בפעמיים נכון, חצי שעה. נכון, אבל אז אנחנו... בדיוק, אבל אז אנחנו לוקחים בעצם את כל מה שעשינו. אנחנו מקבלים לינק לצפייה בחזרה שהוא פתוח רק למשלחת, ואנחנו נכנסים לחדר חזרות לכמה שעות, וממש עובדים, ממש הולכים צעד צעד, שנייה שנייה, נועה לומדת כל מצלמה בדיוק בעל פה, מאיפה היא באה ומתי צריך להסתכל עליה ולא להסתכל עליה. זה באמת מלאכת מחשבת, אומנם שלוש דקות, אבל שלוש דקות שעובדים עליהם כל כך הרבה זמן. תגיד, זה שווה את זה. תנסה לשתף אותנו בתחושה שלך, בסדר? במה השיר הזה שונה? מה הכוח של השיר הזה? הרי שמעת את שאר השירים באירוויזיון. מה השיר הזה הוא אחר? מה הוא מציג שיכול להביא לו בסופו של דבר הישג באירוויזיון? אני חייב להגיד שהשנה אני מרגיש שהשירים מאוד מאוד מפוזרים ופחות מדברים על איזשהו משהו, זאת אומרת, אני מדבר על רוב השירים, לא על כולם כמובן, זאת לא הכללה, אבל ביוניקורן יש איזשהו משהו עם מסר אמיתי ואפילו הרבה מאוד מסרים אמיתיים שמגיעים מהלב, והוא בעיקר מאוד מרגש, זאת אומרת, הוא גורם לנועה קירל להיות זמרת מרגשת על הבמה הזאת. פשוט היא מרגשת את כולנו, היא מרגשת את כל מי שרואה אותה, וכמובן שיש את ה... ההפתעה הזאת הענקית שבסוף היא אומרת You wanna see me dance? ופשוט מתחילה לרקוד, שזה דבר שמעולם לא היה בתולדות האירוויזיון, שזמרת פשוט עוזבת את המיקרופון לחצי דקה רוקדת, וככה נגמר השיר. יש פה איזה אלמנט מאוד מיוחד. איך התגובות מסביב? אני דווקא רוצה לתת את התגובות של הזמרים והזמרות האחרים, שלראשונה באים ופוגשים אותה לאט לאט מאחורי הקלעים, או במלון ליד, או ברחוב, ופשוט כולם לא עושים טובה שניגשים במינימוס כזה אירופאי, לוחצים את היד. כל אחד ואחת יש להם מה להגיד לנועה על כמה הוא עמום, על כמה היא מדהימה, על כמה
כולם היו מתים לנסות לרקוד רבע ממה שהיא מסוגלת. אז זה מאוד מרגש. באמת שזה מרגש לראות את זה. אתה יודע, באיזשהו מקום, אני אפילו לא יודע איפה, ראיתי אותה היום מלמדת את הזמרת הצרפתייה את הצעדים שלה. קטע נורא חמוד כזה. אתה יודע, ברחוב, ברחוב כזה, מתרחש לו. ממש ברחוב פה מחוץ למלון. זה אמיתי. ממש ככה. זאת אומרת, כל אחד והקטע שלו, כל אחד וההופעה שלו, אבל אי אפשר להתעלם ממנה. גם הצוות של האירוויזיון, שעמד על הרגליים עם אחר כפיים בסוף החזרה, והוא לא עושה את זה בסוף כל חזרה. באמת אומר לנו, בסדר, יש זמרים, יש זמרות, אבל כמוה יש רק אחת. מה זה בשבילה? והיא בלתי נשכחת, וזאת המטרה. נועה, כי בעצם, אתה יודע, פה היא כבר, יש לו את התהילה שלה, היא כבר מופיעה על במות מאוד גדולות, היא כבר, כל הלוז שלה מלא לתקופה הקרובה, וההופעה הזאת היא מיוחדת עבורה? מה זאת אומרת? זאת ההופעה העולמית, הבינלאומית, הראשונה שלה הכי גדולה. היא הולכת להגיע לקרוב ל-200 מיליון צופים. היא בשיא ההתרגשויות וגם בשיא ההכנות. אלה ההכנות האחרונות. זה ההכנות האחרונות של ספורטאית אולימפית. כן. זה מה שנועה קירל, ספורטאית אולימפית, זאת האמת. אתה חיברת אותי עכשיו לספורט, אז תגיד, יש כללים מיוחדים לחצי גמר באירוויזיון? כללי האירוויזיון הם אותם כללים. עולים לבמה, יש 3 דקות גג. יורדים מהבמה ומחכים לתוצאות. זה מאוד פשוט. מה מבחינתכם יהיה הישג? זה רק מקום ראשון או גם דברים אחרים יחשבו הישג מבחינתך? כאילו מקום שני מכובד כזה, אתה יודע. קודם כל, המקומות, בוא נגיע אליהם בגמר. מה שאנחנו צריכים לעשות קודם כל זה לעלות לגמר. אפילו שזה נראה שזה בכיס שלנו, זאת עבודה מאוד קשה, ואי אפשר לדעת, זה פעם ראשונה שפוגשים קהל, ואי אפשר לדעת למי מצביע. ולכן, אנחנו קודם כל צריכים ביום שלישי בערב לעלות לגמר. וביום שלישי בערב, בכאן 11, משודר בעצם תחרות חצי הגמר, השלב הראשון, זה התחרות שבה אנחנו משתתפים, שיר מספר 9, ובסוף זה עניין של קולות, זה עניין של הצבעות. צביקה פיק אמר לי פעם, שזוכים באירוויזיון רק יוספים נקודות. וכדי שנאסוף נקודות, אנחנו צריכים את העזרה של מי שצופה בנו להפיץ לכל החברים בחוץ לארץ, בעיקר באירופה. משפחה, חברים, מטיילים, להפיץ, שיצפו בתחרות, שיצביעו, וגם להעלות פוסטים וציוצים ותמונות ווידאויים כדי למלא את הרשת ביוניקורן. טוב, דורון, יאללה, אנחנו כולנו איתכם. תודה, תודה. כן, שבוע נועה מתחיל באופן רשמי, נכון? אוקיי. טוב, אנחנו סיימנו, נכון? מחר מאיה רכלין תהיה כאן, ועכשיו...